יד למעלה, יד למטה. ואחת, שתיים, שלוש, ארבע. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. איזה טו. מי? אתה רוצה להגיד שלום לסבא? כן? אתה רוצה? מה מותיק? איפה יש לנו פה איזה בובה חמודה? הנה פה יש לי בובה חמודה. בובה חמודה. תראה. אתה אוהב את זה? אתה רוצה את הפלפילון? תראה מה יש לי פה, פלפילון, פלפילון. הנה, אוצ'ו. תראה איזה פלפילון חמוד. איזה פלפילון חמוד. כן. כן. אתה רוצה לתפוס אותו? כן. הנה, קח אותו. קח אותו. אפו.